שלום, שמי בת-אל ואני אדריכלית ומתכננת באגף תכנון העיר של תל אביב-יפו, ואספר לכם על קידום התכנון בשכונת התקווה. שכונת התקווה היא אחת מהשכונות המוכרות והמזוהות עם העיר תל אביב-יפו. היא הוקמה על קרקעות חקלאיות היסטוריות בשנות ה-30, ברכישת קרקעות מהכפר סלמה שבמזרח. לאורך השנים השכונה מצטרפת לעיר תל אביב-יפו, ומכירת הקרקעות לפיתוח מבוצעת דרך חברה פרטית. הקרקע אז עדיין הייתה תחומה ומחולקת לחלקות חקלאיות עם בעלות משותפת עליהן בתצורת מושה מהי בעצם מושא? בעלות משותפת על נכס מקרקעין על פי חוק. כלומר, הקרקעות עדיין מחולקות למספר בעלים המחזיקים באותה הקרקע רק בשיתוף. בעוד ששיטת השותפות מסוג זה הייתה נפוצה בתקופה שלפני קום המדינה, היא אינה תואמת את אופיין של רוב הערים בישראל כיום. ההתפתחות העירונית של העיר תל אביב-יפו מביאה לשינוי השותפות דרך פירוק המושע. מהלך זה כולל חלוקה תכנונית מחודשת, בה ישנו שיוך זכויות מקרקעין לכל בעל זכות מוכח בחלקה. הכוונה היא העברה מבעלות משותפת של כמה בעלים, שמגבילה את יכולת קבלת ההחלטות שלהם, לבעלות פרטית עבור כל אחד מהבעלים והמחזיקים. אז איך זה מתבצע בפועל? ומה מטרות התוכנית? בואו נדבר על זה.